דבורה, את שומעת אותי? שומעת אותך מצוין. עכשיו אני אעלה את המצגת והכל יתחיל. בראבו, בינתיים אין תלמידים, אז אם אתה רוצה ללמוד תחביר, אני מוכנה לעשות את זה בשבילך. אם זה יעזור לעבודה תזה, אני מוכן תמיד ללמוד. כל קניית ידע היא משמעותית. דואר, הכתובת ששלחת זה המשוב, איפה המצגת עצמה? עכשיו את רואה? בוודאי, בוודאי, כל הכבוד, נחכה לתלמיד הראשון. כולם בוששים לבוא. אני פשוט עורכת. אני פשוט עורך בפאבליק סטרים השני את המשוב שיהיה להם לאחרי השיעור. בסדר גמור. טוב, בינתיים אין עוד אף אורח. טוב, אני פה. איתי, אם אתה שומע, תצביע בבקשה או תשלח סמיילי. טוב מאוד. אתה שומע והכל בסדר? בוא נשמע גם אותך. דבורה, חוץ ממני, עוד מישהו צריך להיות אדמיניסטרטור? אתה היחיד, ושלום לאיתי, אני שמחה שנכנסת, שכנעת אותי שאתה אדם רציני. איתי, אנחנו פשוט מחכים לעוד תלמיד אחד, אם תוך 5 דקות לא יגיע שום תלמיד, כן, נופעה גמור איתך, נהדר, אז יופי. כל הכבוד לשניכם. נחכה עוד כמה דקות, ואם אף אחד לא ייכנס, אני מעבירה רק לשניכם את השיעור. זאת הייתה גם ההצהרה שלי. אמרתי לכם בכיתה, אפילו ייכנסו 2 תלמידים, יקבלו את השיעור. באמת, אני מעריצה אתכם מאוד. רק תגידו לי אם אתם שומעים אותי היטב. תודה איתי, תודה מור, נחכה עוד כמה דקות, אני מבטיחה לכם, אתם יודעים על עוד מישהו שצריך להיכנס? כי אני דיברתי היום עם, כמעט עם רוב התלמידים והם יפתחו להיכנס. נוי,
נכון, אני מסכימה. מי עוד אמר לי בטוח שייכנס? ניסים אמרתי שייכנס. טוב, נחכה, ואם לא, אנחנו נתחיל את השיעור. בסדר? אל תברחו לנו. אוקיי, אני מציעה שנתחיל בשיעור. אני לא רוצה תלמידים שניים שנכנסו יסקו, מקסימום אנחנו נעביר את אותו שיעור בפעמים הבאות. אז עידו, אני מציעה שנתחיל. השיעור שלנו עוסק היום בתחביר. אני מתנצלת על הקול שלי, אבל התלמידים שלי יודעים כבר שבחודש האחרון אי אפשר היה לשמוע אותי במיטבי. אני מקווה שלפחות רמת המצגת שלנו היא כזאת שתחפה על קול לא נחמד של מורה. אוקיי, אני, עידו, אני מעבירה לך את רשות הדיבור שתסביר לאיתי ולמור קצת איך משתמשים בכלים, כן? אז בבקשה. אוקיי, אין שום בעיה, אתם שומעים טוב? יופי. אז דבר ראשון, יש לנו את החלון עצמו, שהוא מחולק נכון ליותר לשני חלקים. את המסך שמופיע עליו המצגת, שתכף אנחנו, דבורה כמובן תעביר אותה. אתם שומעים מקוטע, ועכשיו יותר טוב? אוקיי, בסדר גמור. אז כמו שאמרתי, החלון שלנו מחולק פחות או יותר לשני חלקים. חלק אחד גדול ובו נמצא המסך ובו תועבר המצגת. והחלק השני שמחולק לכל האייקונים למיניהם, שבחלון למעלה יותר, למעלה, מצד שמאל, יש את כל האנשים שמשתתפים בחדר הזה. במקרה הזה איתי אתה מופיע שלישי. וכאן נמצא רשימת כל המשתתפים. למטה יותר יש לנו את המחיאות כפיים, שני אייקונים של מחיאות כפיים וסימון של משהו או לא הבנתי או לא הבנתי, שני זוגות של סמיילים שאנחנו נשתמש בהם או לא נשתמש בהם בהתאם למה שדבורה תגיד, אם הבנתם או לא הבנתם, ויש לנו את ה-V ואת ה-X למקרה שאנחנו נשאל אתכם שאלות ונעביר לכם, כמובן שאתם יכולים לענות נכון או לא נכון במקרה אם הבנתם או לא הבנתם. למטה יש לנו חלון יותר קטנצ'יק עם פס גלילה כזה, שבו ניתן לכתוב שיחות בין אחד לשני, וכמובן שהשיחות, מה שאתם כותבים, כמובן שדבורה ואני רואים אותם. אם אתם רוצים להתייחס לאחד מהמשתתפים, אתם כמובן גוללים למטה ורואים את השם שלו. ורושמים לו את ההודעה ומקישים Enter כמובן, וההודעה תיראה לכולם. עכשיו יותר טוב? אוקיי, כן בהחלט, בואו נתחיל. בסדר? אוקיי, אני מקווה שיש לכם... עכשיו שומעים יותר טוב? כן, אבל שומעים אותך בהד. טוב, אני רק רוצה להציג, יושבות איתנו שתי מורות, אחת דוקטור נורית גנץ, שהיא מורה בקריית מוצקין, וחברתנו הטובה שהיא מורה באר, הנה נורית גנץ, מהבהבת לנו בשמחה, וריקי ארגוב, שמלמדת, חברה טובה שלנו, שמלמדת באורט אקו, תודה, תודה חברות נחמדות, ואיתי, כפי שאתם מבינים, ומור, הם שני תלמידים שלי באורט מלטון, כנראה מן הרציניים שבהם. אוקיי, אז איתי, עידו, אתה יכול בבקשה להעביר את השיקופית הראשונה? אוקיי, אני מבקשת איתי ומור, תצטרכו לכתוב, להעתיק את המשפט שיהיה כתוב כאן, אם תראו צורך אחר, אם לא,
תשתמשו רק בשיקופית הזאת, אבל אני מציעה בכל זאת שגם אתם תוכלו לכתוב, כי יהיו חלקים שאני אשאל אתכם ואני אחכה, כדי שגם אתם תתנסו, ואחר כך אני אסביר, מבטיחה להסביר כל דבר, כל פריט וכל פריט. אוקיי, השיקופית הבאה היא דו. אוקיי, משפט מספר אחת. יש לנו פה שני משפטים, שניהם צבועים באדום. חוקרים מסכימים כי תקופת ההתבגרות היא תקופה קריטית לגיבוש הזהות. משפט מספר 2. ממחקרים מתברר כי התנדבות של מתבגרים תורמת לגיבוש זהות עצמית חיובית. ההוראה בבחינת הבגרות הייתה, העתק את שני המשפטים, בכל משפט אחד, תחם את הפסוקית וציין את תפקידה התחבירי. 2. ציין את הנושא ואת הנשוא בכל פסוקית. אני נותנת לכם 3-4 דקות, תנסו, ועל סמך מה שתכתבו, אני אוכל להסביר את ההמשך. אני מובנת, איתי? יופי, אז קדימה. אוקיי, האם הצלחתם לזהות פסוקיות בשני המשפטים? אני אשמח אם תכתבו או תגידו איך גיליתם את זה. איתי, האם גילית פסוקיות במשפט הראשון? פסוקית או פסוקיות? כן, תכתוב את זה בצ'אט ואז אני אראה. תגיד מאיזה מילה, כי אי אפשר אחרת, מאיזה מילית, עד היכן הפסוקית במשפט הראשון ובמשפט השני. מור, אתה יכול לעזור גם כן. אני לא רואה שום כיתוב, אז אני אנסה לרמוז לכם. תחפשו את מילת השיעבוד במשפט הראשון, שהיא כי. גם במשפט השני מילת השיעבוד היא כי. אוקיי, האם יש לכם תיחום? איתי, אני מרגישה שהתנתקתי. אתם איתי? אוקיי. ואתה יכול לדבר? תנסה לדבר, או מור, תלחץ על המיקרופון ותנסה לדבר. אוקיי, אז אני אמשיך הלאה. הפסוקית מתחילה במילה כי, במקום הזה, כן? והפסוקית במשפט השני מתחילה גם כן במילה כי, בשני המקרים, בשני המשפטים, היא עד סוף המשפט, הפסוקית היא עד סוף המשפט, אוקיי? ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מה זה תפקידה התחבירי? שנחכה לכם עוד כמה דקות כדי שתתקינו את המיקרופון? אתם צריכים עזרה? כן, אבל מאוד חלש. רגע. טוב, תקשיבו. יש, אם אתם הולכים עם העכבר למעלה, ללשוניות למעלה, יש לכם לשונית של קוראים לה טולס? יפה. בתוך טולס, הרובריקה
הקבוצה השלישית היא אודיו, אתם רואים? כן. יופי. הרובריקה הראשונה אחר כך זה אודיו סטאפ וויזארד. תיכנסו אליו ופעם אחת הוא בודק לכם את הרמקול שאתם שומעים, ובפעם השנייה הוא מקליט אתכם ובודק שהקלטתם ומשמיע את מה שהקלטתם וזה אמור לעבוד. בסוף תלחצו על אוקיי והכל יהיה בסדר. קחו דקה לעשות את זה. אתכם בקושי בקושי, כאילו אתם איזה ארץ רחוקה. בסדר גמור, אני מחכה. הסתדרתם? לא מצליח להם. אוקיי, אתם יודעים מה? אז רק נעביר את המצגת ואתם תגידו, רק תסמנו לנו אם אתם מבינים מה שאני אומרת או לא. בסדר? ותכתבו בצ'אט מה לא ברור לכם. אוקיי, אז עידו, אתה יכול להעביר את המצגת? את השיקופית? אוקיי, אמרנו ש... לא, סליחה, אתה יכול לחזור? פשוט לא... אנחנו רצים קדימה עכשיו. אוקיי, אני חוזרת שוב. מילת השיעבוד היא כי במשפט הראשון, והיא פותחת את הפסוקית עד סוף המשפט. אותו דבר במשפט השני, ממחקרים מתברר כי... ועד סוף המשפט. עכשיו בואו נראה מהו התפקיד התחבירי. להזכירכם, תפקיד תחבירי, זה יכול להיות נושא, נעשו, נושא סתמי, תיאור, מושא וכל השאר. אז תנסו רגע אחד להגיד לעצמכם, חוקרים מסכימים, ממחקרים מתברר, איזה פסוקית יכולה להתחבר לפועל מסכימים, ואיזה פסוקית יכולה להתחבר, שומעים אותי במקוטע, מעניין למה. עכשיו יותר טוב? אני שומע בסדר גמור. עכשיו אתם שומעים אותי יותר טוב? אוקיי, טוב, אז אני חוזרת. אם אני סימנתי את הפסוקית הראשונה שמתחילה במילת השיבוד כי, וגם במשפט השני מילת השיבוד מתחילה בכי, מהו הקשר שבין הפסוקית לפועל שמקדים אותה? בין מסכימים, מתברר, לפסוקיות. אז התשובה היא, אתם רוצים לכתוב? תנסו לכתוב, חוקרים מסכימים וממחקרים מתברר. מה אתה אומר, מור? לא הבנת איתי. אוקיי, אתה מסכים איתי שהפסוקית היא מיקי עד סוף המשפט? אז איזה סוג פסוקית זה? נושא, נשוא, תיאור וכו'. מור, אתה יכול להגיד, לא, לא סתמית, אין כאן נושא סתמי בכלל. בוא נראה, החוקרים מסכימים לדבר, נכון? מה זה אומר לכם לדבר? אני יכולה להמיר את כל הפסוקית במילה לדבר. מה זה אומר? שזה מושא. תזכרו, את הדבר
ואחר כך אמרנו אותיות בלעם, בדבר, לדבר, מהדבר, על הדבר. כל אלה מוכיחים שהפסוקית היא פסוקית מושא. עכשיו משפט מספר 2, ממחקרים מתברר, באיזה מילה מכל מה שמנינו עד עכשיו אפשר להמיר את הפסוקית? כתבו לי, מתברר, מה יכולה להיות כאן התשובה? מתברר הדבר. אז אם אני יכולה להמיר את הפסוקית במילה הדבר, זוהי פסוקית נושא. אוקיי, תסמנו לי בפרצוף שמח אם הבנתם, בפרצוף עצוב אם לא הבנתם. איתי לא הבנת, אז אני חוזרת. חוקרים מסכימים לדבר, נכון? תקשיב עכשיו היטב. חוקרים מסכימים למה הם מסכימים, לדבר. אם אני יכולה להמיר את כל הפסוקית בצירוף לדבר, אז זאת פסוקית מושא, תרשמו לכם. לדבר, פסוקית מושא. עכשיו, אני יורדת למשפט 2. ממחקרים מתברר, מה מתברר? הדבר. אם אני יכולה להמיר את הפסוקית בהדבר, אז הפסוקית היא פסוקית נושא. עכשיו יותר ברור? כתבו לי אם זה עכשיו יותר ברור. יופי. אוקיי, עכשיו בואו נרד למטלה מספר 2. ציין את הנושא ואת הנושא צריך להיות בכל פסוקית. אז הפסוקית שלנו מתחילה מפה. תקופת ההתבגרות היא תקופה קריטית לגיבוש הזהות. האם יש בפסוקית פועל? אני מחכה. יופי. אז אני שוב מצביעה על הפסוקית. הפסוקית במשפט הראשוני, כי תקופת ההתבגרות היא תקופה קריטית לגיבוש הזהות. אני אנסה לצבוע. זוהי הפסוקית, פסוקית עמוסה. האם יש בתוך הפסוקית פועל, פועל נטוי? התשובה היא אין. אבל מה יש כאן מאוד מאוד ברור שיכול ללכוד את עינינו? תסתכלו בבקשה על המילה היא. מה זה אומר לכם? תנסו לכתוב לי, יופי, שזהו עוגד. ואם זהו עוגד, למדנו שמה שלפניו הוא הנושא, ותכתבו לי מה יבוא אחרי העוגד. נשו, מצוין. אז גילינו את הנושא ואת הנשו בפסוקית הראשונה. עכשיו בואו נרד לפסוקית השנייה. הפסוקית השנייה היא מפה. ההתנדבות של מתבגרים תורמת לגיבוש זהות עצמית חיובית. האם גם הפעם אין פועל? כתבו לי מהו הפועל, אם יש. יש בכלל, אם לא כתבו שאין פועל. תורמת, מצוין. תורמת זה פועל, אתמול היא תרמה, מחר היא תתרום, כרגע היא תורמת. אז עכשיו, אז הנשוא עם כך, הוא תורמת. מי תורמת? כתבו לי את התשובה. התנדבות של מתבגרים, נכון מאוד. מבינים את שתי המטלות האלה? אם כן, כתבו לי, אם לא, אני אסביר מה שנחוץ.
יופי. אפשר לבוא לשיקופית הבאה. עידו. אוקיי. יש לכם כאן בדיוק את כל מה שאמרתי קודם. איך אני יודעת שהפסוקית, אני נעשה חזרה, זה לא יזיק לנו. איך אני יודעת איזה סוג פסוקית יש לנו כאן? אתם רוצים לחזור על הדברים? בואו נראה. הפסוקית קשורה לפועל מסכימים. נכון? חוקרים מסכימים לדבר. אז אם אני אומרת לדבר, או כל אחד את הדבר, בדבר, לדבר, עם הדבר ומהדבר, כל זה פסוקית מושא. אני מציע שתרשמו לכם את הדברים האלה. אוקיי? זה ברור, אני יכולה להתקדם הלאה, כתבו לי אם כן או לא. אני לא יודעת לזהות, אוקיי, עידו התקדם, ואני ממשיכה הלאה. הפסוקית במשפט השני, אמרנו שהיא זאת, שנייה, זאת הפסוקית, ועכשיו בוא נשאל את עצמנו, מהו הקשר שבין הפסוקית לפועל מתברר? מה אני שואלת? האם את הדבר, את הדבר, לדבר, עם הדבר. מחקרים מתברר, כתבו לי את התשובה. איתי, מור, האם מתברר הדבר, לדבר, עם הדבר? מה אתם חושבים? מתברר לדבר? אני לא מסכימה איתכם. נסו אפשרות אחרת. ממחקרים מתברר? התשובה הנכונה היא הדבר. ממחקרים מתברר הדבר, הדבר מתברר. עכשיו אתה מבין יותר איתי? מה מתברר? הדבר. אי אפשר להגיד בעברית, ממחקרים מתברר לדבר. נכון? אי אפשר להגיד בעברית, ממחקרים מתברר את הדבר. הדבר היחיד שאפשר להגיד בעברית זה, ממחקרים מתברר הדבר. עכשיו, מה שאני מציעה, תרשום לך את כל המילים שרשומות כאן, סליחה על הקווים העקומים, וזה מה שינחה אותך בבחירה בין פסוקית נושא לפסוקית מושא. ריקי, את רוצה להגיד משהו ש... אולי יסביר יותר טוב את הדברים. עידו, אתה יכול להעביר לריקי את המיקרופון ואחר כך לנורית. הן יכולות לדבר, אין שום בעיה. אוקיי, נורית, יש לך משהו לומר כדי שהדברים יהיו ברורים יותר? לענות? אוקיי, לא נורא. בואו נמשיך הלאה. כתבו לי אם הבנתם או לא הבנתם את הנושא הזה. את ההבדל בין הדבר לעת הדבר, או לדבר. איתי, הבנתם. אפשר, אני עוברת הלאה. עידו, אתה יכול בבקשה להעביר את השיקופית? אוקיי, זה גם מיותר כבר, בואו נמשיך הלאה לשיקופית הבאה. אוקיי, אני חוזרת שוב. למה לא שמעו אותי? לא יודעת, נורית, תנסי שוב, אני סוגרת את המיקרופון שלי, תנסי שוב.
נורית, האם לחצת על המיקרופון שלך? עכשיו שומעים אותי? כן, שומעים, הכל בסדר. אוקיי, יופי. אז היה קו אדום ליד המיקרופון, אבל זה כבר לא רלוונטי, אולי בהמשך. יש לך טיפ נוסף שאת נותנת לתלמידים שלך לעשות הבחנה בין פסוקית נושא לפסוקית מושא? בדיוק אותם הכלים, כמעט באותן המילים. אוקיי, תודה נוריתה. איתי ומור, כתבתי לכם כאן, כשאתם נדרשים במבחן להסביר מהו התפקיד התחבירי, אלה הן האפשרויות, אלה הן זה ירד במיקוד. כרגע אנחנו מדברים על תפקיד תחבירי נושא סתמי, נשוא מורחב, לוואי, תמורה, תיאור ואוגד. אוקיי, כתבו לי אם אני יכולה להמשיך לשקפית. חסר מושא לדעתי. צודקת. אוקיי, נתקן את המצגת ונעביר אותה מתוקן. וגם המילה נושא כאן היא בכלל מיותרת. בסדר, זה אפשר להשמיד. כאן ולהוסיף מושא. כמה עיניים צריכות לראות כל דבר כדי שלא תהיה לטעויות מהסוג הזה? אוקיי, לא נורא, אנחנו כאן במשפחה. אוקיי, איתה אני ממשיכה הלאה. הסגר הוא לא יכול להיות פסוקית לצורך העניין ריקי. כן, אני לא מאמינה שאני אקבלו פסוקית הסגר. אוקיי, טוב, אני ממשיכה הלאה. עידו, אתה יכול להחליף מצג שיקופית? אוקיי. שוב אותם המשפטים, בקשה נוספת שנדרשו התלמידים באותה בחינה. לסך את משפט 2, כן, משפט 2, נדגיש אותו. כך שהפסוקית שבו תהיה בעלת אותו תפקיד תחבירי של הפסוקית במשפט אחד. תוכל להשתמש בפועל מתאים לפי בחירתך. רוצה להזכיר לכם שהפסוקית הזאת היא פסוקית מושא, כי אמרנו מסכימים לדבר. עכשיו אתם צריכים להמיר את הפסוקית הזאת שבמשפט השני לפסוקית מושא. זוכרים מה טיב הקשר? לדבר, עם הדבר, בדבר, מהדבר. תנסו, ואחר כך אני אראה בעזרת עידו את התשובה הנכונה. אם יש לכם תשובה, אני אשמח לקרוא אותה. אוקיי, יש לכם תשובה? עוד 2 דקות, תקבלו. אתה לא מבין את המטלה? אני חוזרת.
במשפט 2, הפסוקית הזאת שצבועה כאן בסגול, היא פסוקית נושא. אתה צריך להפוך אותה, לשנות את המשפט, לשחבר את המשפט כך, שהיא תהפוך להיות פסוקית נושא, פסוקית נושא, אתה צריך להפוך אותה לפסוקית מושא. זאת אומרת, שצריך להגיד שממחקרים לחפש איזשהו פועל, את הדבר, או בדבר, או לדבר. זה ברור עכשיו יותר, איתי? מור, אתה יכול לעזור? איך תשחבר את המשפט? אוקיי, אז בוא נציע הצעה. תנסו להמיר את הפועל מתברר. למשל, בפועל הוכיחו. האם תתקבל פסוקית מושא? מחקרים הוכיחו כי התנדבות של מתבגרים תורמת לגיבוש זהות. האם זו פסוקית מושא טובה? מה אתם אומרים, איתי ומור? אני חוזרת שוב, כי שמעת נקודה. אם אני אמיר את הפועל מתברר בהוכיחו, מחקרים הוכיחו, כי ההתנדבות של המתבגרים תורמת לגיבוש זהות עצמית חיובית, האם באמצעות הפועל הוכיחו, שיניתי את הפסוקית לפסוקית מושא? מה אתם אומרים? האם אפשר להגיד הוכיחו את הדבר? התשובה היא כן. לכן אמרת הפועל, החלפת הפועל מתברר בהוכיחו, הופכת את הפסוקית לפסוקית מושא. ויש עוד כמה דרכים. כן, אתם רוצים לנסות? לתת לכם דקה לנסות? אוקיי, אז אני רוצה שתכתבו לי מה למדתם עד עכשיו. מה שלא ידעתם קודם. מה למדתם עד עכשיו שלא ידעתם קודם? לפחות שני דברים אני רוצה שתגידו. איתי, מה למדת? מה חיזקת עד עכשיו? כתוב לי בבקשה. איתי, אתה איתי? מור, למדת משהו חדש עד עכשיו? אני לא שומעת אתכם. אוקיי, לא ממש הבנו את רוב השיעור, מכיוון שצריך להתרגל לשיעור ברשת, אך למדנו את הדבר. אוקיי, אז אני אמשיך הלאה, ואני מקווה שזה יהיה, נחזק את ההבנה שלכם. עידו, אתה יכול בבקשה להחליף את השיקופית? אוקיי, יש לכם כאן הסבר, ואני אקרא כדי שתקשיבו. נתבקשנו לנסח את משפט 2, כך שהפסוקית שבו תהיה בעלת אותו תפקיד וכו' וכו'. כיצד ניצור פסוקית מושא? נבחר פועל שאחריו אפשר להוסיף את הדבר, או על הדבר, או בדבר, מהדבר. בהוראה כתוב שמותר לנו לבחור פועל מתאים. האם זה ברור? כתבו לי כן או לא. יפה. אז עכשיו בואו נראה את הדוגמה. עידו, אתה יכול להחליף את השיקופית?
אוקיי? הנה יש לכם דוגמה. עכשיו, מה שאתם צריכים זה למלא פועל מתאים במקום הנקודות. במקום הזה, בבקשה למלא פועל שתוכלו להגיד את הדבר. מחקרים, תתתם, את הדבר. והתשובה תהיה, כי התנדבות של מתבגרים תורמת לגיבוש זהות עצמית חיובית. איזה פועל לדעתכם יכול להתאים כאן? מה כן? איזה פועל מתאים כאן? תנסו להוסיף פועל בעברית שיתאים למשפט הזה. הוכיחו, מצוין, מחקרים הוכיחו כי התנדבות של מתבגרים, יופי, אז כן הבנתם. בואו נמשיך הלאה. עידו, אתה יכול להמשיך? אוקיי, עוד. עוד פעם חוזר על אותו דבר ונראה לי שזה מיותר כבר, אז עידו תחליף את השיקופית. אוקיי, עכשיו שימו לב לבקשה הנוספת. אמר, בבקשה הנוספת היא פה, אמר את משפט אחד למשפט פשוט בעל הסגר. אז דבר ראשון, בואו נראה, יש לנו כאן שתי בקשות. משפט פשוט והסגר. האם אתם זוכרים מה זה משפט פשוט? כתבו לי מה זה משפט פשוט. משפט שיש בו נושא אחד ונושא אחד מצוין, ואין בו מילת חיבור ואין בו מילת קישור, זה אני מוסיפה. עכשיו תנסו להיזכר מה זה הסגר. תוכלו לכתוב לי מה זה הסגר? איתי אתה בטוח זוכר מהשיעור. כן, אני חוזרת. האם אתם זוכרים, הבקשה במבחן הייתה לכתוב משפט שהוא בעל הסגר. האם אתם זוכרים מה זה הסגר? אם אתם זוכרים, כתבו לי. נכון, זה הבעת דעה אישית. מצוין, יופי. אז אם אתם זוכרים שזאת מילה שמביעה דעה אישית, איזה מילה מתאימה כאן לדעתכם? לחזור עוד פעם, אוקיי. המשפט הזה, המשפט הזה שסימנתי אותו עכשיו, הוא משפט מורכב. נכון? למה? יש בו מילת שיעבוד. ראינו את זה כבר, כאן מתחילה פסוקית. אנחנו נדרשים לכתוב את המשפט הזה מחדש, כך שהוא יהיה משפט פשוט, וכך שיהיה בו הסגר. עכשיו אתם זוכרים שהסגר זה הבעת דעה אישית. יש לכם הצעה מה לעשות עם זה? איזה הסגר מתאים לנו כאן? הצעה? אוקיי. תיקחו בבקשה את החלק הזה, חוקרים מסכימים, ותנסו להפוך אותו להסגר. ואמרתם הבעת דעה אישית, אז איזה מילה מאוד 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 מביעה דעה אישית? לדעתי, לדעתו. עכשיו תנסו להמיר את הצירוף, חוקרים מסכימים, אבל אוקיי, לדעתי זה בסדר, ואני רוצה שתשתמשו במילים שמצויות במשפט. במקום לדעתי, תתייחסו לחוקרים. מה תגידו? אני מהירה. אוקיי, אז אני חוזרת. במקום לדעתי, קחו את שתי המילים, חוקרים מסכימים, ותנסו להמיר אותם למילה כמו לדעתי.
אבל כי לא מדובר פה על הדעה האישית שלי, אלא על הדעה של מי? של החוקרים. נכון? אז בבקשה, תנסחו הסגר שמתאים למה שכתוב כאן. מה הצעה שלכם? במקום לדעתי, נגיד לדעת החוקרים. עוד פעם, איתי אני מסבירה. כתוב כאן חוקרים מסכימים. אתה מסכים איתי? אוקיי. עכשיו, אני צריכה להמיר חלק מהמילים בתוך המשפט. תקשיב, איתי. אני צריכה להחליף חלק מהמילים כך שתהיינה הסגר. כמו שכתוב במשפט. מה שהמשפט, המטלה מבקשת. בסדר עד לפה? עכשיו, במקום להגיד לדעתי תקופת ההתבגרות היא תקופה קריטית לגיבוש הזהות, אני אגיד לדעת החוקרים, או לטענת החוקרים, או לפי הסכמת החוקרים. כל אלו הם הסגרים. למה? כי הם מביעים את דעת החוקרים, טענת החוקרים, דעת החוקרים. האם אני ברורה? תראו לי בפרצוף שמח או עצוב אם אני ברורה. לא הבנת איתי, נכון? מור, אני חוזרת שוב. במקום חוקרים מסכימים, תנסו לכתוב הסגר. התשובה הנכונה היא, אני אראה לכם אותה ותגידו אם הבנתם אותה. אתה יכול לדאוג להחליף את ה... או ריקי, את רוצה להגיד משהו? תעביר לריקי את ה... את המיקרופון. שומעים יקירתי, בבקשה. לא תעביר לריקי את המיקרופון, בבקשה. היא יכולה לדבר, אין שום בעיה. ריקי, את יכולה ללחוץ פשוט על המיקרופון. אוקיי, לחוץ. עכשיו שומעים אותי? אוקיי. נפלא, איזה חיוך, נהדר. מה שרציתי להגיד זה שבעצם צריך לזכור שיש הסגרים מכמה סוגים. יש באמת הסגר שמביע את הדעה האישית, כמו שאמר, נדמה לי איתי אמר את זה, שזה לדעתי. נכון, איתי, אתה אמרת את זה. אבל לדעתי זה כשמדובר בי, כשאני רוצה להגיד משהו על הדעה שלי. אבל אם מדובר על חוקרים, או על מישהו אחר, אז תמיד נוכל להגיד לדעת חוקרים. ואז עקפנו את המילה מסכימים, אין לנו יותר בעיה איתה, ויצרנו הסגר לדעת חוקרים, או לדעת התלמידים, או לדעת ההורים, או לדעת כל אחד אחר. האם זה יותר מובן? איתי זה לא יופי, זה ברור. תודה ריקי, תודה, טוב שיש חברות. אוקיי. נוצר לנו משפט, לדעת חוקרים, פסיק, לא לשכוח, כמו אחרי לדעתי, תקופת ההתבגרות היא תקופה קריטית לגיבוש הזהות. האם הדברים יותר ברורים? אוקיי, אז בואו נעבור לשיקופית הבאה. עידו, אתה יכול להעביר לשיקופית הבאה? אוקיי, זה חוזר על עצמו, אז אפשר להעביר את זה הלאה. אתה יכול להעביר את השיקופית הבאה. אוקיי, וגם את השיקופית הבאה אחריה, כי זה חוזר על כל מה שאמרנו. אוקיי, אז מה שיש לכם כאן, איתי ומור, אתם זוכרים שחילקתי לכם קובץ? אז שימו לב, לכל סוגי ההסגרים, כן? אז באמת כמו שאתם אמרתם לדעתי, אבל אתם יכולים להגיד גם לדברי החוקרים,
כן? או כנראה או כמובן. אבל אני חושבת שכנראה וכמובן ממש ממש לא יכולים להתאים לנו למשפט הזה, אלא עדיף לדברי החוקרים או לדעת החוקרים. איתי ומור, הייתי ברורה עכשיו? כתבו לי אם כן או לא? או פרצוף שמח, פרצוף עצוב? אוקיי, יפה. אז בואו נעבור הלאה. בבקשה. ריקי, את יודעת באיזה קובץ מדובר, נכון? נדמה לי ששלחתי אלייך. אוקיי, אוקיי. הלאה, אוקיי. כן, כן. בסדר גמור. אוקיי. עידו, בוא תמשיך הלאה לשיקופית הבאה. טוב. משפט אחר לגמרי. נורית, את רוצה להעביר את זה? נורית, את רוצה להעביר את המשפט שהצעת? אנחנו נקרא את המשפטים, שומעים אותי, תסיר. כן, כן. מצוין. מצוין. כן, כן, בהחלט. אוקיי. האינטרנט, בואו נקרא את המשפטים ואת ההוראות, המטלות. האינטרנט נגיש להמונים שמעולם לא יטביעו חותם בזירה הציבורית. זה המשפט הראשון. המשפט השני, גולש המפר חוק, עלול לגלות שלא יוכל להסתתר עוד מאחורי זהות אנונימית. נתחיל במטלה הראשונה. בכל אחד מן המשפטים, תחר את הפסוקית או הפסוקיות, וציין את התפקיד התחבירי של כל אחת מהן. אני חושבת שאנחנו נתחיל מטלה-מטלה. המטלה הראשונה, אני חוזרת, לתחום את הפסוקית, כלומר, הכלל אומר, אני רק מזכירה, השומעים אותי מקוטע, אני אחזור, איתי, תגיד לי אם אתה שומע עכשיו טוב יותר, בכל אחד מן המשפטים, תחם את הפסוקית או הפסוקיות, יופי, או הפסוקיות. אני רק מבקשת להזכיר שמבקשים לתחום פסוקיות, אנחנו מחפשים מילות שיעבוד במשפט מורכב, מילות שיעבוד בדרך כלל יופי, משה עד הסוף, נכון, אתה צודק, מילת שיעבוד היא בדרך כלל מתחילה בשה, עד סוף המשפט, עד סוף הרעיון, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל תזכרו שלפעמים אין שה, אלא גם המילה כי, כאשר, אשר, אם, אלה מילות שיעבוד, כדאי שתרשמו לכם, או שנרשם לכם אותם, אני משערת שדבורה הזכירה אותם, שלעיתים אין ש, אבל יש ה' הזיקה, זה ה' שאפשר להפוך אותה לש, או המילה אם, המילה כאשר, והמילה כי, הם גם מילות שיעבוד. אז בואו נתחיל. האינטרנט דגיש להמונים שמעולם לא יטביעו חותם בזירה הציבורית. מישהו יכול להגיד לי האם יש כאן, מאיפה התחימה? איתי? מור? אתה כתבת לי שזה מי שעד הסוף כאן, נכון. שמעולם לא יטביעו חותם בזירה הציבורית, נכון, אתם צודקים. זאת הפסוקית במשפט הראשון. בואו נעבור למשפט השני. אתם יכולים להגיד לי איפה יש פסוקית או פסוקיות? איתי ומור, אנחנו נחכה שתי דקות. מי שעד הסוף, אוקיי, נכון, גם במשפט השני אנחנו רואים שיש לנו שלא יוכל להסתתר עוד מאחורי זהות אנונימית, זאת פסוקית, אכן. בואו נראה שוב את המשפט השני. גולש, המפר חוק, עלול לגלות, שימו לב מה יש לנו כאן, המפר חוק, הזאת היא לא הידיעה, זה לא כמו הילד, המפר, אם ההי מצטרפת לפועל, אנחנו יכולים להחליף אותה בשגולש, שמפר חוק, אז יש לנו כאן עוד פסוקית. כתבו לי בבקשה רק את הפסוקית. מהי הזיקה, מהה עד איפה?
האם אני הייתי ברורה או שאני אחזור? אנחנו בעצם גילינו שבמשפט השני יש פסוקית נוספת. הפסוקית האחת שאתם גיליתם יפה, שלא יוכל להסתתר עוד מאחורי זהות אנונימית. הפסוקית הנוספת פותחת בהי הזיקה, שאפשר מצטרפת לפועל. אנחנו יכולים להגיד גולש, שמפר חוק, עלול לגלות. איפה הפסוקית? תעתיקו או כתבו לי בבקשה רק את הפסוקית הנוספת במשפט השני. האם הבאתם אותי? הם כתבו נורית. אני לא רואה אותם. לגלות. אז בסדר, הם כתבו את זה. אז רגע, אני רוצה להגיד. בוא נבדוק האם זה הגיוני. המפר חוק עלול לגלות, האם זה יכולה להיות פסוקית? תנסו לבדוק אולי אפשרות אחרת. אם זה עד הסוף, כפי שאתם מציעים, אז מה יישאר לנו בחלק העיקרי? רק המילה גולש? איפה ההמשך של המילה גולש? הרי אנחנו יודעים שמה שאיננו תחום הוא החלק העיקרי. אז אם אנחנו תוחמים מהמפר עד הסוף ושלא, אז נשאר לנו בעצם רק המילה גולש בחלק העיקרי. אבל יש המשך. גולש, מה אומרים עליו? גולש מאחורי זהות אנונימית, לא ממש נדבק לנו. מה אומרים על הגולש? גולש עלול לגלות. עידו, אתה מוכן להעביר את השיקופית? נדמה לי שכתבתי את זה במשפט, בשיקופית שלאחר מכן. אוקיי. אז בואו, כן, אני הסברתי בשיקופית מה זה לתחום, אנחנו כבר עברנו את השלב הזה. תעבור בבקשה שיקופית נוספת. אוקיי, אז אנחנו רגע נחזור אחורנית, נסמן את מילת השיעבוד, סימנו, אוקיי, בואו נמשיך, כן עידו. אוקיי, הנה הגענו עד לכאן, וריקי מציעה שאנחנו יכולים בעצם לומר גולש, איזה גולש, מה ריקי מציעה? לשאול איזה גולש. איזה גולש? גולש המסר חוק. אוקיי, ריקי מציעה שאנחנו נשאל איזה גולש, ואז בעצם אנחנו יודעים עד איפה הפסוקית. גולש, איזה גולש המסר חוק. מה שנשאר לנו לא תחום, זה בעצם גולש עלול לגלות. זה החלק העיקרי. אוקיי, אז אם כך, יש לנו שתי פסוקיות. עידו, תמשיך בבקשה. אוקיי. האם עד לכאן זה ברור? האם אתם יכולים לזהות את הפסוקיות? שימו לב, מתחיל באדום. איתי ומור, האם אתם איתי? אוקיי, אני רואה אתכם, יופי. אם כך, אנחנו יכולים לעבור, זיהינו את הפסוקיות במשפט הראשון, שמעוד שתי דקות הפסקה איתה, אני מבקש. אוקיי, איתי, בואו נסיים רק את המשימה הזאת, ואז אנחנו נצא להפסקה. אוקיי, בסדר, ברשותכם. תעשה לי פרצוף שמח אם אתה מסכים שנסיים את הרעיון, את המטלה הזאת. יופי.
אז אם כך, אנחנו ראינו שיש לנו חלק לא תחום. במשפט הראשון, האינטרנט דגיש להמונים, שזה החלק העיקרי. במשפט השני, גולש עלול לגלות. אוקיי, אנחנו ממשיכים. עידו, בבקשה. שימו לב, אני רוצה להזכיר לכם, כאשר אנחנו תוחמים, תראו איך אנחנו תחמנו בשיקופית, אנחנו מכניסים את מילת השיעבוד בתוך הגג. אנחנו מתחילים את התיחום עד סוף התפוקית. אותו דבר במשפט השני, המפר חוק. הדבר הנוסף שביקשו מאיתנו זה לציין את התפקיד התחבירי של הפסוקית. כבר עשיתם את זה בפעם הקודמת. האם אתם יכולים לומר לי מה התפקיד התחבירי של הפסוקית במשפט הראשון? שימו לב, היא יכולה להיות נושא סתמי, מושא. כדי לזהות את התפקיד של הפסוקית, אפשר לשאול שאלה עם החלק העיקרי. או לבדוק למה הפסוקית מתקשרת. כדאי קודם כל לבדוק למה היא מתקשרת. האינטרנט נגיש להמונים שמעולם לא הטביעו חותם בזירה הציבורית. הפסוקית הזאת, למי היא מתקשרת? על מי היא מדברת? תכתבו לי בבקשה. תצטרף אלינו תלמיד נוסף, זה ניסים, ברוך בואך ניסים. אני מקווה שאתה משתלב ואתה יכול לענות למו. אני חוזרת אל השאלה, אנחנו נבדוק במשפט הראשון לאיזה חלק, לאיזה מילה בחלק העיקרי מתקשרת הפסוקית, שמעולם לא הטביעו חותם בזירה הציבורית. למי היא מתקשרת? האם היא מתקשרת לפועל נגיש? נגיש שמעולם לא נשמע טוב. למה היא מתקשרת? אולי ננסה בדרך אחרת. לאיזה שאלה, על איזה שאלה עונה הפסוקית? איזה שאלה אני אשאל שהתשובה תהיה שמעולם לא הטביעו חותם בזירה הציבורית? אני רוצה רגע להתערב. בואו נראה מה שאנחנו כבר יודעים. האם אפשר להגיד האינטרנט נגיש להמונים הדבר? לא נכון. האם האינטרנט נגיש להמונים לדבר, את הדבר? גם לא מתאים. אז תבדקו למי הפסוקית מתקשרת. האם היא מתקשרת לנגיש? או אולי בכלל מתקשרת למילה המונים? ואם כן, אז מה יהיה התפקיד שלה? יש לך מסבר? ניסים, אתה יכול להגיד למי הפסוקית מתקשרת? אתה יכול לכתוב לנו. להמונים, נכון. האינטרנט נגיש להמונים, לאיזה המונים? אלה שמעולם לא הטביעו חותם בזירה הציבורית. נורית שלך. אוקיי, יופי ניסים, זה מתקשר בהחלט להמונים, והכלל הוא פשוט פסוקית שמתקשרת לשם, היא תהיה פסוקית לוואי, כן? משום שהפסוקית מתקשרת לשם, אנחנו לא צריכים לבדוק דבר נוסף, ואנחנו יודעים שפסוקית המתקשרת לשם היא פסוקית לוואי. אם כך, אנחנו עוברים למשפט השני, ונתחיל באותה שיטה, המפר חוק. הפסוקית הזאת, למי היא מתקשרת, את מי היא מתארת, את מי היא משלימה? הפסוקית מתקשרת למה שבא לפניה. מה יש לנו לפניה? ומישהו יוכל להגיד לנו איזו פסוקית זאת? תלמידים יקרים, אתם איתי? שימו לב, הפסוקית מתקשרת למילה גולש, היא מתקשרת לשם העצם.
איזה פסוקית זאת? כן, איתי. אתה, תכתוב לי בבקשה. אני רואה שאתה מסמן. לוואי, נכון. שימו לב. אכן, הפסוקית היא פסוקית לוואי, יופי, כל הכבוד, משום שהיא מתקשרת לשם העצם גולש, ועוד סוד קטן, היי הזיקה תמיד פותחת פסוקית לוואי, היא תמיד מתקשרת לשם העצם, אוקיי? אז יש לנו כאן פסוקית לוואי, מצוין. ובואו נראה את הפסוקית האחרת, שכבר אנחנו יודעים להמיר אותה במקום כל הפסוקית, בואו ננסה להחליף אותה במילה הדבר, את הדבר, לדבר. מה אתם אומרים? עלו לגלות. ומה אנחנו יכולים להחליף את הפסוקית? עלו לגלות הדבר. מה אתם אומרים? איתי ומור, ניסי מציע, עלו לגלות הדבר. מה נשמע לכם טוב יותר? כן, איתי, אתם מסכימים? בואו ננסה, עלו לגלות את הדבר. גולש, עלו לגלות. איזה שאלה אתם שואלים? אתם יכולים לשאול, את מה הגולש עלול לגלות? את הדבר, נכון. יפה מאוד. כלומר, אם אנחנו מבינים שאפשר להמיר את הפסוקית או להחליף את כל הפסוקית במילה את הדבר, מכאן זאת תהיה פסוקית. כבר למדנו בשיעור היום מהי הפסוקית שמחליפה שאפשר להמיר אותה בעת הדבר. איזה פסוקית זאת תהיה? שימו לב לאפשרויות, האם זאת תהיה פסוקית נושא, האם זאת תהיה פסוקית מסע? פסוקית נושא אפשר להמיר במילה הדבר. שימו לב, יש לנו גם נושא בחלק העיקרי, גולש עלול לגלות, אוקיי? הגולש עלול לגלות את הדבר. אם אילו היה המשפט, הגולש עלול לגלות את הדבר, אז הנושא היה הגולש, עלול לגלות את הדבר, זה יהיה פסוקית מושא. אוקיי? בואו נראה, זה רשום בהמשך. עידות, תעבור בבקשה ואנחנו נראה את ההסברים. שימו לב, אני חוזרת ומסבירה את מה שהסברנו ונגיע גם לפסוקית המושא. אמרנו, פסוקית המתקשרת לשם היא פסוקית לוואי, ראינו את זה המפר, ההפסקה, נכון, הבטחתי לכם, אתם צודקים. דבורה, התלמידים ביקשו הפסקה של שתי דקות. שתי דקות בלבד, אין לי שום בעיה, כי אנחנו רוצים, בכל מקרה אנחנו מסיימים. אז שתי דקות, קחו לכם. נו, איך היה? שומעים אותי? לא, אני מתוך מפצוע. אני מציעה שאנחנו נתקדם ונסגור בזה עד שאיתה יחזור. מור, אתה כאן? תאותת לי אם אתה עדיין יושב לידינו? כן, אני
כבר איתנו בשיעור. מיסים, אתה איתנו? תאותת לנו? אוקיי, איתה, יופי, אז חזרתם. אז נורית, את רוצה להמשיך? מה שיש כאן זה חזרה, כן? על כל מה שדיברנו בשיעור. אוקיי, אז אכן זאת חזרה, אני אעשה את זה קצת מהר יותר. אמרנו שפסוקית המתקשרת לשם תמיד תהיה פסוקית לוואי. גם פסוקית שפותחת בהי הזיקה, היי שאפשר להחליף אותה בשה, כן, המפר, שמפר, או שפותחת במילת השעבוד אשר, תהיה תמיד פסוקית לוואי. אוקיי, אנחנו ממשיכים עידו. רגע, נוריתה. רגע. פסוקית לוואי, אנחנו תמיד מנסים להמיר בהזה, הזאת, האלה, להזכיר לכם. אוקיי. עידו, בבקשה. אם הפסוקית מתקשרת לפועל או לשם הפועל, יכולה להיות או פסוקית מושא כפי שראינו היום, או פסוקית תיאור. בואו ננסה להבחין מתי היא פסוקית מושא. עידו, בבקשה. שימו לב, גולש, אני במשפט השני, גולש עלול לגלות את הדבר. גם אם אתם חושבים שאפשר לומר הדבר, תנסו להכניס את המילה את ותשמעו אם זה נשמע לכם טוב יותר. כמו כן, השאלה את מה הוא עלול לגלות. אפשר לשאול, אם אפשר לשאול גם מה, אבל גם את מה, הפסוקית היא פסוקית מושא. אוקיי? אפשר לשאול מה הוא עלול לגלות, אבל אפשר גם לשאול את מה הוא עלול לגלות, ולכן הפסוקית היא פסוקית מושא. ובכן, מה שיש לנו כאן, בעצם שימו לב, זיהינו, תחמנו את הפסוקיות, ציינו את סוג הפסוקית, בדקנו למה היא מתקשרת. אני רוצה להזכיר שאחרי שתחמנו את הפסוקיות, החלק שהוא איננו תחום הוא החלק העיקרי. אותו הדבר במשפט השני, קודם כל תחמנו את הפסוקיות, החלק שנשאר ללא תחימה, הוא יהיה החלק העיקרי, גולש, עלול לגלות. הדבר הבא, בדקנו למה כל פסוקית מתקשרת, ראינו שאם הפסוקית מתקשרת לשם, היא פסוקית לוואי, ראינו שאם הפסוקית מתקשרת לפועל או לשם הפועל, אנחנו שואלים שאלה. אוקיי, האם עד לכאן הדברים ברורים? התחימה, סוג הפסוקית? אני מציעה, נורית. אם יש לכם שאלות, אני אשמח לענות. אני מציעה שנעצור כאן, בסדר? כי זה היה מידע חדש נוסף. אוקיי. אני מבקשת מכל אחד מכם, ניסים, גם במעט שהיית איתנו, גם איתי וגם מור, כל אחד יגיד לי שני דברים חדשים שהוא מרגיש שהוא חיזק בשעה האחרונה. אתם יכולים לכתוב כי המיקרופון שלכם לא פועל. אז קדימה. דבורה, את רוצה שני דברים חדשים שחיזק. בבקשה, אם אתה יכול, אבל יש להם בעיה. כן, אבל לפתוח את המשוב הם יוכלו. אוקיי, תודה, עידו. איתי, תכתוב שני דברים חדשים שלמדת, מור, תכתוב שני דברים חדשים שלמדת, ניסים, שני דברים חדשים שלמדת או שחיזקת, בבקשה. יש לכם כאן לינק מצורף שאתם יכולים לענות על כל השאלות של דבורה והיא תקבל אותה. אוקיי, איתי כתב שהוא למד להמיר את המשפט. אתה יכול להסביר לי יותר? אוקיי, מה זה להמיר את המשפט? במה להמיר את המשפט? אתם יכולים לכתוב במה להמיר את המשפט? האם להמיר את המשפט כולו? האם להמיר רק את הפסוקית? האם להמיר רק את העיקרי? תהיו יותר ברורים. אוקיי, אם אני ממירה את המשפט, את הפסוקית בהדבר, איזה פסוקית זאת, איתי?
אתה יכול לכתוב לי איזה פסוקית זאת, אם אתה יכול להמיר אותה בהדבר, יופי. אם אפשר להמיר בבדבר, פסוקית מושא. אוקיי, אם אני יכולה להגיד, לי עזר במציאת, ניסים, עזר לי במציאת, לא, לא כל כך מבינה אותך ניסים. אוקיי, אם אני יכולה להמיר באיזה, איזו, וזה, הפסוקית קשורה לשם, איזה פסוקית זאת? אוקיי, להמיר בעת הדבר, ניסים, זה שזה פסוקית מושא, נכון. ואם אני יכולה להגיד איזה, איזה פסוקית זאת? או הזאת, הזה, איזה פסוקית זאת? לוואי, נכון מאוד. אוקיי, אז דיברנו היום, חיזקנו שלוש פסוקיות. נושא, מושא ולוואי. דיברנו גם על הסגר. מישהו זוכר מילים שיכולות לשמש כהסגר? איתי, מור, איזה מילים למדת שיכולות לשמש כהסגר? איתי, מור, נרדמתם לנו? לא עונים. אוקיי, אז תענו על המשוב בבקשה, ותודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לעידו, לריקי ולנורית, ואנחנו נמשיך. מלאו את המשוב כדי שנוכל לדעת באמת אם זה עזר לכם או לא. איתי, אם אתה רוצה, אתה יכול להתקשר אליי, לספר לי באמת אם זה עזר לך, ואם אתה היית רוצה להמשיך. כנ"ל מור, אתם יכולים לשלוח לי אס-אמס. אוקיי, תודה לך ריקי שאת תמיד איתנו בכל התחלה. לילה טוב לכולם ובהצלחה. אוקיי ריקי. תודה נורי, תודה על הכל, אין כמוך. תודה. כמובן שאני לא אשכח תודה לעידו, שבלעדיו לא יכול היה להתקיים השיעור הזה. אוקיי, אז כולם עזבו אותנו. בכיף, ברגע שאת הולכת אני אסיים. אוקיי, תודה עידו, להתראות. היה טוב.